פליקס? וואי, זה אחר. פליקס! אתה כבר שם. פליקס! תבוא להתקדם לפה עכשיו. אני עכשיו תקדמו לך, את לא תצא יותר מזה. אח שלי מגלד. סתום את הפה שלה. תגידו, מה יש לך? קצרת בידור? סבא? מה בסך הכל ביקשתי? סבא? אני חמש יותר מה זה? ואני הייתי צריכה... לא, זה סטנדאפ. סטנדאפ. סטנדאפ דימה. מירה, אלכס חולה אהבה, מירה. אבא שלך. הבחורה. לא. זרקו לה באוטובוס, היא רצה להגיד לי, מי? אלכס חולה אהבה? עופר איזה! מה זה? לא נשאר אפילו חצי, זה חייב לבני בוא לפה, אני אביא לך חצי בנושא. תקשיבי בחתונה. מה זה? לא נשאר אפילו חצי? שתייה בוא לפה! אני אומרת, חן, אני יוצאת, אני רואה אותך שומרי גברים עם דימה! לא, זה בושות. לא, לא נכון. אל תעשי לי בושות לשרים דימה. דימה מחוץ לתמונה. היא באה אחריו. יאללה, טוב. דימה נכנס לשירותים, היא לא מצאה. למה דימה אבל? דימה? דימה היו לי כמה בשירותים ואני יצא. דימה, אתה רוצה לספר לנו משהו, דימה? נו, תצא מה... בסוד, אל כולם. בסוד. תשכבו קפה! המקום היחיד שיכול לצאת ממנו זה מהבית שלי, אבל... והארון הוא כבר... רחוק מהדלת של הארון, רחוק. הוא מה זה מה? המשקוף מפריע! המשקוף מפריע. למה אתה מאפשר על עצמך? המשקוף מפריע. הוא מצטרף לסודה. הבאנו לך צלם אירועים, רק לשלי. אבל למה צוחקת עליי? מה, עם חן בחתונה? בשקט! למה לא צוחקת עליי? וואלה, אנחנו שעה מדברים על זה. אין דבר... רגע. בנות, פנים שקט. חן בחתונה, לא הייתה שומעת. הוא כל הזמן מרביץ לי, תפסיק להביא לאבא. תעזבי אותי! טוב, כבר כולם באוטובוס, אני אומרת לכן לא, אבל הכי אתם ראיתם את הריקוד של הכי יפה זה יד. עם הידיים? אין דבר כזה. יד זה מה שמרגיש. אני לא כן, עם הידיים ככה. בעליות, עושה להגיד שגרנה, כאילו מה זה... הוא קובע. כן, ויש את התמונה אצל אישה, זה תמונה ליד... מוטי, אתה מצלם, זה לא אספר אותי. אני מדברת איתך, מוטי, לא, אני מדברת איתך, אתה מסתכל לא עליי. ידעתי שהוא יודע להשאיר. מוטי! מוטי, לא הלך אליו. על הבמה מתחיל אליו. לא, הוא הזיז אליו, היה על מוטי. הבמה, האח של המילים והחיות, הוא הזיז אותה. הוא הוריד אותה משם כדי לחכות, זה עשוי. דליה, תביא לי מפיל. בסדר. מה אתה מצלם יצא? מה אתה עושה צחוק על וואלה, המחנה ביוטיוב. נעשה כסף על זה. לא, צילמתי. Nie, on buchol, on... מה תראה, מה עושה? חזי! פליקס! יש לך פן? המפגר זה הדימה הזה שפך עליי, יש לך פן? מה הוא שפך עליך? מה שפך עליך בדיוק? מתי בוש! חשבנו משהו אחר!
אתה נוחי, אין פן. שקט.